أهلا بيكم فرحتوا قلبي فرح بكم زيدوا يا حبابي يا محلى اليوم أهلا وسهلا أهلا بيكم أهلا وسهلا أهلا بيكم فرحتوا قلبي فرح بكم زيدوا يا حبابي يا محلى اليوم أهلا وسهلا أهلا بيكم ما شاء الله عليه نفنا ونموت حبك في القلب غلاه في ذات القوة ما شاء الله عليه نفنا ونموت حبك في القلب غلاه في ذات القوة כיף לבוא לבית שפותח את הדלתות לכולם, ואנחנו החלטנו שעם היכולות שלנו אנחנו נפתח את הלבבות להרבה אנשים שצריכים עזרה, צריכים שמחה, צריכים אושר ואין להם. אולי נצליח עם הכוחות המשותפים שלנו לפתוח שולחן בכחול לבן. כל הכבוד לך על הרעיון הזה, שזה לא היה פשוט לגייס כל האנשים האלה, שהם באמת נשות מפתח. אפשר להגיד שכל אחד בתחום שלה. אנחנו בנות רק התחלנו. אילנה, אמא של מור ממן, מלכת היופי. מלכת היופי שלנו. חיים יש להם כוחות משל עצמם. זה דבר מופלא. דבר שני, המשפחה, הגרעין שלנו. המשפחה זה דבר שנותן חוזק, כוח, ושם אני שואבת את הכוחות שלי. כשאני רואה את החיוך שלהם, את הנתינה שלהם, בעצם הנתינה שלי הופכת להיות כפולה ומכופלת. הגרעין המשפחתי הוא שהוביל אותי למעמד הזה שנקרא מאסטר שף, והחוויה המדהימה הזו שעברתי, אני רוצה להעביר אותה אולי דרך הטלוויזיה, אולי דרך השידורים החוזרים, אולי דרך הנשים האלו שנמצאות פה יחד איתי, להעביר דרך האוכל את החום והמגע והחמימות הזו שאני מרגישה היום בפנים, שכל האנשים כל כך תומכים ונלהבים לראות אותי ולשמוע אותי. אני חושבת שזה אירוע מדהים וכל הכבוד לך. לכבוד לי להיות היום בנוכחות כל הנשים היפות האלה, הן מבפנים והן מבחוץ. החלום שלי מאז שאני מאוד קטנה זה לעמוד על במות, וקודם כל להגיד שהלוואי שיהיה שלום בכל העולם, ולא ידעתי שיותר מאוחר, זה כשהייתי מאוד קטנה, אני בעצם אגיע להופיע עם הקול שלי ואגע באנשים. כשאני נוסעת בעולם, מאוד חשוב לי לספר על ישראל ולהביא את כל אהבת הארץ כמה שיותר רחוק. ובמטרה שלי קודם כל זה לשמח פה בארץ את האנשים, וכמובן להביא את המשפחה שלי החוצה ופנימה, ואני מאחלת שהפרויקט הזה יגדל ויגדל, ולכבוד יהיה לי. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני יש